אהלן חברים, כאן שמעון מערוץ של ריוויוז, והיום אני הולך לבקר את GTA 4. GTA 4 הוא משחק עולם פתוח שיצא בשנת 2008, והוא נחשב בתור אחד המשחקי עולם פתוח הכי טובים שאי פעם יצאו. והוא מקום שלישי במשחקים הכי טובים שאי פעם יצאו במטה-קריטיק, עם ציון מאוד גבוה של 98 מהמבקרים ויוזר סקור של 8.2. אז האם המשחק באמת כל כך טוב? האם המשחק התיישן טוב? את זה תגלו בביקורת. אז בואו נתחיל עם הסיפור של המשחק. הסיפור מדבר על ניקו בליק, מהגר שבא לאמריקה בשביל לחיות חיים נורמליים, אחרי שהייתה מלחמה נוראית ואחד מהחיילים בקבוצה שלו בגד בהם. וכתוצאה מכך, ניקו ועוד שתי אנשים שרדו, ואחד מהם היה בוגד. בכל מקרה, ניקו מהר מאוד מסתבך עם כל מיני אנשים, והוא נכנס לעולם הפשע. אני לא רוצה לפרט יותר מדי על הסיפור של המשחק, כי זה חלק מאוד גדול מהמשחק ולא בא לי להרוס אותו. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שמפרט על הסיפור של המשחק, תכתבו לי בתגובות. הגיימפליי של המשחק סביר, אך יש לי איתו הרבה בעיות. הבעיה הראשונה שלי עם המשחק זה המובמנט של המשחק. המובמנט מרגישה מאוד מוזר ולוקח איזה שעתיים להתרגל אליה. אם אתם הולכים לכיוון אחד עם המקלדת נניח ואז מסובבים את העכבר לכיוון השני, זה פשוט יגרור את העכבר לכיוון אליו אתם הולכים. זה מרגיש קצת מוזר, אבל מתרגלים לזה. הבעיה השנייה עם המשחק זה הנהיגה. הנהיגה פשוט מחרידה. זה כל כך מעצבן לפנות ימינה או שמאלה עם הנהיגה פה. זה מרגיש ממש כבד, וכן, זה יותר ריאליסטי, אבל זה עדיין מאוד מעצבן. ולקח לי איזה 20 שעות להתרגל לזה. יכול להיות זה כי אני במקלדת ועכבר, ושמעתי שהנהיגה בשלט יותר נוחה. אבל אני אישית לא שיחקתי את המשחק עם שלט, אז אני לא יודע אם זה יותר נוח. הבעיה השלישית שלי עם המשחק זה שאין צ'ק פוינטים. זה לא כל כך מפריע במשימות הקצרות, אבל לקראת הסוף של המשחק שיש כבר משימות הרבה יותר ארוכות, זה פשוט מחרפן. חוץ מזה, אין לי עוד כל כך בעיות עם הגיימפליי. הגיימפליי סביר, לפחות במקלדת ועכבר, כי שמעתי שבשלט הגיימפליי גרוע. שוב פעם, אני לא משלט, אז אני לא יודע. העולם הפתוח מרגיש חי ונושם. בפעם הראשונה שהתחלתי לשחק GTA 4, אני ציפיתי לעולם פתוח ריק ומשעמם, כי בכל זאת, משחק ישן. אבל דווקא בזה המשחק הפתיע אותי מאוד. יש מלא אקטיביטיז וסייד קרקטרס, וזה גם מאוד כיף סתם להשתולל בליברטי סיטי. בקיצור, יש למשחק הזה כל מה שמשחק GTA יכול להציע ויותר. אבל אם אתם רוצים לשחק במשחק רק בגלל הגיימפליי, אני לא כל כך ממליץ, כי המשחק די יאכזב אתכם מהבחינה הזאתי. ואם אתם רוצים משחק GTA טוב עם גיימפליי מצוין, אתם מוזמנים לשחק ב-GTA 5. בדרך כלל אני לא מדבר על זה בביקורות, אבל פשוט הייתי חייב לדבר על הפורט של המשחק במחשב. וזה אחד הבעיות העיקריות במשחק, כי הפורט של המחשב הוא פשוט בדיחה, מבחינת גרפית ומבחינת באגים שאין בקונסולות. ובואו נתחיל מזה שהמשחק נראה פשוט נוראי. משום הגרפיקה נראית שונה מהקונסולות, והדרו דיסטנס הוא זבל. ברצינות, יש פעמים שאני רואה בניינים ואנשים עושים ספון מול העיניים שלי גם במקס סטינגס. שלא נדבר על הפריים רייט דרופס והקריסות שחוויתי במהלך המשחק. רק לצורך ההשוואה, GTA 5 לא קרס לי אפילו פעם אחת בכל ה-180 שעות ששיחקתי בו. וכמעט לא היה לי פריים רייט דרופס ב-Very High Settings. אז זה לא קשור למחשב שלי. יש גם מלא באגים באופן כללי, גם גרפיים וגם בגיימפליי. לדוגמה, במשימה האחרונה, אתם צריכים לעלות על מסוק בכך שאתם מספינים ספייס. אבל יש באג שלא משנה כמה פעמים תלחצו על רווח, אתם לא תעלו על המסוק. בשביל לתקן את זה, אתם צריכים לעשות פוז למשחק, להיכנס לטאסק מנג'ר, להיכנס לדיטלס, ללחוץ מקש ימני על gtiav.exe וללחוץ על set affinity.
לכבות את כל הפרוססורים חוץ מ-CPU 0 ואז לעלות על המסוק, ואחר כך לחזור ולהדליק את כל הפרוססורים בחזרה כדי שהמשחק ירוץ נורמלי. וכן, אני אומר את זה לכל מי שמתכנן לשחק במשחק. עכשיו, לא הייתי עצבני אם היה את הבאג הזה בפורט מלפני 15 שנה, אבל הפורט הזה הוא מ-2020, שזאת הגרסה הנוכחית כרגע של GTA 4 בסטים. ולכאורה, רוקסטאר אומרים שהם תקנו באגים, אבל השינוי היחידי זה שהם מחקו 3 תחנות רדיו וסגרו את השרתים של המולטיפלייר. You serious? אז כמו שאמרתי קודם, הגרפיקה נוראית, אבל לאותה תקופה זה היה נחשב מטורף, ואני גם יכול להבין למה. ואם אתם כבר מכירים את הערוץ שלי, אתם יודעים שלא כזה אכפת לי מגרפיקה נוראית, וכל הבעיות שלי זה בעיקר הבאגים הגרפיים. המוזיקה מצוינת, והתחנות רדיו פשוט מעולות, והמיינפים פשוט תשמעו את זה. קיצר, המוזיקה מעולה ואין לי כל כך מה להגיד עליה, אז בואו נעבור לסיכום. GTA 4 הוא משחק עם סיפור מעולה, גיימפליי סביר ופורט נוראי. זה משחק שאני גם מאוד אוהב וגם מאוד שונא בו זמנית. זה לא משחק לכל אחד, הגיימפליי מרגיש מאוד מיושן ולא מתאים לכל אחד. לפי דעתי שווה לשחק אותו גם ב-2024. אני יודע שלא הרבה יסכימו איתי על הציון הזה, אבל אני מביא למשחק ציון של 8.5 מתוך 10. אני אשמח מאוד אם תשאירו לייק ותכתבו תגובה אם נהניתם מהסרטון. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.